שכולם, אז בואו להתארגן. אני יודעת שזה לא היה מלא זמן, אז כן, נתחיל. טוב, אז תאמינו לא, אבל אשתדל לי הכי טוב. אם אתם רוצים סיור חדר, אז תרשמו לי פה. אז נתחיל לעשות קוקו יותר יפה. כן, נתחיל בזה כי זה הכי חשוב. רגע, אוקיי. נתחיל להוריד את הגומיונת. שנייה. אז כן, תתעלמו מהשיער שלי, אני רגע אסתדר אותו. סדרתי כמה שיכלתי. כן, ועכשיו אני אקח את זה. אקח את הרגע שלי, כי אין מה לעשות, חובה קצת לסרק. אני אסרק את קצת באמת, כי כל מי שמטולטלת תבין אותי מאוד. שראה וידאו. זה שדי חתך אותי. כל יפה הוא. ידע. ככה אתה יודע, זה לא זה. זאת אומרת, אתה בטח אומרים, למה את משתמשת בג'ל? אז בואו אני אחדש לכם משהו. זה לא ג'ל. בטח תגידו, כן, אז מה זה? רציתי לעניין. רגע, איזה קרם שאני אמורה לשים כדי שלא יהיו לי קינים. תאמינו או לא, היה לי. שנייה, נתלוך טוב. נחזיר. הסרטון הבא אנחנו נעשה איפור.